לא. תפקידנו, מה? הוא אומר שצריך לפרוס גם ביהודה ושומרון. פורסים גם ביהודה, הרגע אמרתי, בכל מקום במדינת ישראל. לא, אבל יש כללים שונים ברמת הגבולות. שינית את הכללים לגבי גבול מסוים לעומת גבול מסוים. לא, אני אומר גם למיקי זוהר שדיבר על זה היום. לא, אתה יכול לענות גם לי, כי זה... ואני אומר גם לך, בכל מקום... זה מה שהוא אמר, אבל אני אומרת שהוא בנה את הגבול קצת שונה. מדינת ישראל וארץ ישראל זה אותו דבר בעיניי, מיקי. נו. מיקי, רק אצלך ארץ ישראל שונה ממדינת ישראל. אצלי מדינת ישראל וארץ ישראל זה אותו דבר. מיקי, ארץ ישראל ומדינת ישראל זה אותו דבר. השומרון, יהודה, הבקעה, זה מדינת ישראל. אז אתה פורס באותם... לא מאמין, לא מאמין שבבית מדרשו של ז'בוטינסקי יש מישהו שמפקפק בזה. לא. כן. בכל מקום בארץ, אבל לגבי ה... מה זה מעבר לקו הירוק? בכל מקום במדינת ישראל, בשומרון, ביהודה, בבקעה, ברמת הגולן, במגזר היהודי, במגזר הערבי. אנחנו שמחים לשמוע. ומי שמספר, לא צריך לשמוע, צריך לקרוא את הצעת החוק. אני מציע לחבריי פשוט לקרוא, זה נורא פשוט, זה עמוד. זה עמוד, אם קוראים מבינים. אני מבטיח לך שזה לא מסובך. אם היית קוראת, היית מבינה. אוקיי. אני מבטיח מי ש... הצעת חוק עוד לא הגיעה אלינו כדי שנקרא אותה. אנחנו אומרים לאשר אותה, אבל זה עדיין לא הגיע אלינו. בכל... אם אתה בסופו של דבר, אתה לכבד את העיקרון הבסיסי שלנו בימין, לכבד את הרצון שלך... מיקי, איזה עיקרון שלך בימין? אתה גר בקריית גת. יהיה בקריית גת, יהיה בשומרון, יהיה ביהודה, יהיה בבקעה, בכל מקום בארץ, ולמגזר הערבי, ולמגזר היהודי. אבל כדי שזה יקרה, כדי שזה יקרה...